יש לו משהו. רץ פליי, אחי. שנייה, אני מכניס לבטן. אוקיי. מה שגרת יום של הסמג"ד? סמג"ד קם 4:55, אוקיי? דבר ראשון, הוא מתלבט. האם לצלצל להודיה אשתי היקרה להגיד בוקר טוב, או האם לצלצל ללון פתוקה סמפם שלי. למה? מה הוא מחליט? להתקשר כל בוקר לפתוקה ב5 בבוקר ולהגיד לו, פתוק? למה הפחים לא סגורים? יש לו גם תורנים בארז. כן. מדי פעם קצת רכבים, דוידים. כן. התחיל אותו ב-5:00, כבר ב-4:59 יש שיחה לפתוקה. כן, סמג"ד, בוקר טוב, מה שלומך? פתוקה, מה מצב הפחים? פתוקה? התעוררת פתוקה? אני מרגיש בהכתרה באמא שלי, יאללה. לא, קדימה. אוקיי. מה הסמג"ד לעולם לא גילה למג"ד? וואי, איזה שאלה. וואי. מה הסמג"ד שלנו גילה למג"ד? קודם כל, הסמג"ד, מה הוא כן גילה למג"ד? אני מאוד מקווה שאני לא אסבך אותך, בסדר, אתה בעסק של שחרור הזה סבבה. מה, נשרוף רגע? הרשימה ארוכה. בוא נתחיל עד שיעצרו אותנו. סמג"ד לעולם לא גילה למג"ד, שבמקום לעשות פעילויות בשבת, אנחנו רושמים שיש פעילות ואנחנו פועלים במרחב החלומות. את החיקויים שלי של המג"ד. את המחברת, הסודית, שהייתה גלויה למספר אנשים ספציפיים בגדוד, סמג"ד גילה למג"ד. זמני גשר בסופ"שים של סמג"ד, אין הערכת מצב, אין שום דבר בקשר, עסק מבצעי מה שנקרא. כל סופה שאנחנו סוגרים פה מג"ד, חלוקת רכבים, אז שיהיה חפ"ק גם חזק, אני מקבל את הרינגלר שלך. משתדלים לשטוף אותו כמו שצריך בסופה, שרואים פתאום בראשון הכתמי בוץ, זה. מה התחביבים של סמג"ד? מה התחביבים שלו? להתקשר לפתוקה בבוקר. כנס נהגים הוא מת על הכנס נהגים. זה ה... מצטיינן. כן, אבל אתה יודע, נהגים אצלו זה משהו שחשוב. ראשון התחביב הראשי שלו זה להתעסק עם המטבח של נזמית. זה אחד הדברים שהוא הכי אוהב. כאילו הוא קם בבוקר, בשביל זה הוא חי. להתעסק עם המטבח, לבדוק שהכל טוב. ואחר כך גם קצת עם מבצעיות. חשוב ענה. זה כדורגל. וואו, סמג"ד אוהב כדורגל. אוהב בשר. מאוד אוהב בשר. מאוד אוהב בשר. נכון. דגש על הבשר, לא על העוף. סמג"ד לא מאמין בעוף. עוף זה חלבי. אני מחפש איפה הכפתור, אבל יש איזה תחביב לקחת... הוא מחכה, הוא מכיר את התזמונים. יש חפ"ק מסודר. הוא פותח. פותח ווייז, 200 מה פעם יצא. רואה כמה זמן נסיעה. מחכה, רואה שאני מגיע לצומת שילת. רואה שככה מאוד לא הספיק לקחת עוגיה. ולוחץ על הכפתור האדום. זה אחד התחביבים הייחודיים. האמת שהוא צריך להגיד, זה כבר נהיה כישרון. זה מעבר לתחביב. בושר היא גם תחביב שלו. כן, חיית מחמד כזה. אף אחד לא יודע עליו אולי לא יודעים את זה. סמג"ד עשה תואר במשפטים, לכן הוא מאוד מבין בדיני שפיטה בצה"ל. אורי, תגיד את זה. שהוא בכוונה נוסע עם הכלב שלו בבית, באוטו, כדי שאף אחד אחר כך לא יבקש ממנו את הרכב. שהוא רוצה להיות אתיופי. הזקן שלו זה תוספות שיער, אחי. הוא חלק לגמרי. מסתיר את זה מכולם. מסתיר את זה מכולם, חלק לגמרי. יש את הרולרים האלה, עם הג'ק, אני בטוח שהוא עושה את זה. זה לא יכול להיות שזה כזה שחור ובוהק. זה מלא, זה לא... מה הופך אותו למפקד יותר טוב? עובד אבל רק ביומיים הראשונים של אחרי חזרת שבוע, זה האלפה חורס. הטוסטים של הלילה שהוא מבריח אותי כאילו אני איזה יחיה סינואר לתוך החדר של המג"ד. סמג"ד יודע בצורה מאוד מדויקת לבוא, להגיד לך את האמת הכואבת בפנים, אבל הוא יבוא ויעשה את זה בטוב. הוא לא יבוא ויעשה את זה ברע. כאילו אתה שם לב עליו שאכפת לו ממך, וגם אם זה משהו שעשתה לא בסדר, הוא יבוא ויסביר לך, גם אם צריך 4-5 פעמים עד שאתה תבין את זה. יסביר לך את זה ליד, יסביר לך את זה מתון, כי הוא יודע שאנחנו פה קצינים שאנחנו מתפתחים, חלקנו בתפקיד הראשון שלנו. ואם רגע רצינות, אז וואלה, הירידה שלו לפרטים, הדיוק,
כאילו הבן אדם שנתיים סמג"ד לא רק מגביר בלי לעבור את המהירות המותרת. זה שהסמג"ד מכיל אותי, זה אומר הרבה, ולא קל עם כל החפירות וההצקות שיש לנו כסמ"פ, עם כל הטלפונים, כל השיגעונות והטרטרות, הסבלנות לחניכה, להקשבה, מעריך את זה מאוד. אין סמג"ד שמכיר את כל חייל בקצה באמת בגדוד. אני יכול להגיד, הנה, המג"ד הנוכחי שלנו היה סמג"ד שלי בגולני, הייתי סמל והוא לא מכיר את השם שלי. דבר ראשון, אני חושב שלפני שהוא לוחם ולפני שהוא מפקד, קודם כל הוא בן אדם, וזה כל אחד חייל בגדוד רואה את זה ומרגיש את זה שיש לו לב ענק, ולכן כולם אוהבים אותו וגם אני באופן אישי. מה אתה מאחל לו להמשך הדרך? סמג"ד יקר ואהוב, תודה רבה לך על תקופה ארוכה של ליווי, תמיכה, חניכה, למידה. למדתי ממך המון. אני מאחל לך, רועי, שיהיה לך הרבה הצלחה בהמשך לכל מה שתעשה. תצליח, יש לך מה שנקרא, בכל מה שאתה נוגע, זה זהב. וזהו, מאחל לך הרבה הצלחה לכל מה שתעשה. וואלה, שתעסוק במה שאתה אוהב ושלא תדע עוד צה"ל. לא, מה אנחנו ניקח ממנו באמת? אנחנו ניקח ממנו את המפקד הרציני שהוא היה. את הדרך שהוא בא ולימד את הצעירים, בוא נגיד ככה, לפחות בעיניים שלי, אני ראיתי את זה. יכולת להכיל, יכולת לשמור על קור רוח. זה מאוד מאוד חשוב. רועי היקר, תודה רבה לך על חצי שנה מדהימה, שבה לימדת אותי רבות והכרת לי עולמות שלא חשבתי להתעסק בהם. ראיתי אותך מתעסק בדברים שאמרתי, הוא סמג"ד, מה הוא קשור לזה? וזה מה שלימד אותי על להתעסק בהכל ולעשות הכל ולעבוד ולגעת בכל הפרטים הקטנים ובכל סוגי האוכלוסיות ולתמוך ולקדם, כי בסוף מלמטה אתה מרים את הכל למעלה, וככה אני משער שגם בשנתיים האלה שהיית פה, אבל במיוחד בחצי שנה הזאת, הרמת את הגדוד למעלה. נדיר, עוד משהו להוסיף? כן, אני אוסיף. אני רוצה להגיד לך תודה רבה שאתה מעביר את ישראל מדר לחפ"ק. באמת, אני מחכה לזה כבר המון זמן. וזה שהבאת לי את המקורצרר שלך, זה באמת דברים שלא מובנים לאליהם, ואני מאוד מאוד מעריך את זה. זהו, ואני אוהב אותך, סמג"ד. סמג"ד, אוהבים אותך. תודה רבה, סמג"ד, בהצלחה בהמשך. יאללה, בהצלחה, סמג"ד. מע הסלאמה, יעתיק אל-עאפיה.